נציב יום, רפואה שלמה, שפריר בנורה. ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל ומחולות, וישלך מידו את הלוחות, וישבור אותם תחת ההר. קיימת הנחה שמי שלא בחר פעם בצד הטוב, אז בידו לחזור אל כליו שניתנו לו מן השמיים ולהשתמש בהן על ידי בחירתו לטוב. כל אדם קיבל כלים מהשם יתברך שאיתם יוכל לעבוד את השם. לא כולם מקבלים אותם כלים. אחד קיבל זיכרון, אחד קיבל זה, אחד קיבל זה, כל אחד קיבל משהו. זה כלים שנותנים לכל בן אדם בשביל שיעבוד את הבורא. ויש הנחה אצל אנשים שאם לא בחר בטוב להשתמש בזה, לזכור את התורה נגיד, אלא לזכור כל מיני פרטים וחשבונות בין אנשים וכל מיני אירועים וכו' וכו', אז לא משנה מתי שהוא ירצה ויחזור וישתמש בכלים האלה למטרות הטובות בצד הטוב. המחשבה הזאת יוצרת הנחה אשר גם אם לא יתאמץ היום בבחירתו בצד הטוב, יכול הוא לזכות מחר במה שהיה יכול לזכות היום. תמיד יכול לחזור. אבל המבט הזה היה משתנה אם היה יודע שעל ידי זה שהוא לא משתמש בכלים, יסלקו לו את הכלים לגמרי ולא יחזירו לו אותם לעולם, אפילו אם יעשה תשובה מאהבה שהזדונות הופכים להיות זכויות, אבל את מה שאיבד את הכלים לא יחזירו לו. כבר דיברנו בזה כמה פעמים בצורות שונות, עכשיו אנחנו מדברים עוד פעם, אבל הם כיוונים נוספים. איפה לומדים דבר כזה? בעגל. אם נעיין בראשונים ובמדרש, נמצא שההשפעות של אותו מעשה העגל לא פגעו עד היום והן שונות. מצד אחד אנחנו מוצאים במדרש בשמות רבה ממזן, בלוחות הראשונות לא היו אלא 10 הדיברות. עכשיו שנצטערת, אני נותן לך הלכות, מדרשות ואגדות. פרשו שבלוחות השניות נתוספו התגים שלא היו בלוחות הראשונות. וכל הדרשות הנדרשות מהם לא היו בלוחות הראשונות. ולכאורה נראה מזה שהייתה מעלה ללוחות השניות על הראשונות, כי הראשונות היה רק 10 הדיברות. אחר כך נתוספו בלוחות שניות, אגדות, ומדרשים והלכות ותגים, אז לכאורה הרווחנו, קיבלנו יותר. אבל באמת המעלה הזאת היא רק לפי מדרגתנו אחרי שבירת הלוחות, כי כשהיינו עומדים במדרגה של לוחות ראשונות, אז זה היה מדרגה של אדם הראשון לפני החטא, ואז היינו מקבלים את כל ההשפעות מלמעלה, בלי יגיעה, בלי עמל. עכשיו צריך להתאמץ, בשביל להגיע למה שהיינו מבינים. בלי להתאמץ, צריך עכשיו להתאמץ בשביל להבין את מה שהיה קודם, בלי מאמץ. מצד שני מצאנו את דברי הספורנו על הפסוק, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו, וזה לשון הספורנו. אחר שסיפר מה היה הטוב שהוא שג בסוף כל הפעמים ששהה משה בהר 40 יום, פרש הטעם מפני מה לא הושג התכלית שיעד האל יתברך במתן תורה, באומרו ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ובאומרו אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך.
עד שהוא צריך לעשות משכן, והודיע שקרה זה בסיבת רוע בחירת ישראל. כי אמנם בסוף 40 יום הראשונים, נתן הלוחות מעשה אלוהים לקדש את כולם לכהנים וגוי קדוש ככל דברו הטוב, והם אמרו והשחיתו דרכם ונפלו ממעלתם. אז אומר לנו הספורנו כך, הקדוש ברוך הוא יעד שאנחנו נהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש. כל מקום שיזכיר את השם יבוא ויברך. יהודי ילך ושכינה מלווה אותו בכל מקום. ככה היה מיועד אם היינו זוכים לקבל את הלוחות הראשונים. אבל מה קרה? בגלל שישראל בחרו לא טוב, והייתה בחירה רעה שעשו את העגן, אז הפסדנו את כל המעלות האלה. מבואר שמצד הלוחות הראשונות היינו זוכים והיו נעשים כל הניסים ושכינה הייתה שורה בכל מקום שיהודי נמצא שם. היינו מקבלים את הלוחות הראשונים, היינו חיים כל הזמן בנס, שכינה נמצאת, איפה שאתה נמצא שכינה אתך. כל יהודי היה עומד במדרגה של כהן גדול. וכל אחד שהיה עומד, מי שהיה עומד בתוך דלת אמותיו, הייתה השראת שכינה של בית המקדש. ומה שהיום אין את דבר כן, זה בגלל חטא העגל. נמצא שאותה מדרגה של הלוחות הראשונים, שהיא נקראת התעוררות מלמעלה, התערות הדלעילה, את הבחינה הזאת איבדנו, ושוב, לא תועיל שום תשובה בעולם להזיר את אותה בחינה עד היום. איבדנו את הכלים האלה. נאבדו. כיוצא בזה מצאנו שהעולם שהיה קודם חטא אדם הראשון, עולם שהיה שונה בתכלית מהעולם שאנו שרויים בו כיום, נתקלקל על ידי החטא. ואף על פי שלאחר החטא עשה אדם הראשון תשובה 130 שנה, מכל מקום לא חזר למדרגתו כפי שהיה קודם החטא. וכל המיתות שבעולם הם התולדות של חטא אחד של אדם הראשון. וגם מי שלא חטא מת בעטיו של הנחש. עטיו זה עצתו של הנחש, יעץ לאכול מן העץ וגרם מיתה לעולם. הדברים האלה משמשים לנו להבין דברי הספורנו. בשני לוחות העדות בידו, משה מחזיק את לוחות העדות וחשב שבשובו עליהם ישובו בתשובה. ואם אין, אם לא יחזרו בתשובה, ישבור אותם לעיניהם כדי שיחזרו בתשובה. כמו שהסברנו אתמול בדרשה ברמת גן. שבירת הלוחות פירושו שזה כבר איבוד הכלים. הכלים האלה כבר לא יחזרו לעולם. באופן ששוב לא תועיל תשובה להחזיר את אותה בחינה כמו שהייתה לפני חטא העגל. וכל עוד שהחוטא סבור שכל הקלקולים הנגרמים על ידי החטא יש בידו לחזור ולתקנם, הוא לא קולט את העומק של קלקול החטא. אתה יכול לחזור בתשובה, אתה יכול שתהיה לך כפרה גם, אבל אתה לא יכול להחזיר את הכלים שאיבדת, שסילקו ממך. ולכן אמר משה, אם בשובו ישובו בתשובה מוטב, ואם אין, גם אחרי שיראו הוא לא ישובו בתשובה על החטא, ישבור את הלוחות לעיניהם,
לחלות את עיניהם. זאת אומרת, קלטה נפשי, אבל אין. יגלה להם שהקלקול מסלק את הכלים לבלי שוב. וזה כדי שיחזרו בתשובה, לפחות שיהיה להם כפרה על המעשה. כל עוד שאדם מניח שיש בידו לשחק עם הבחירה, אם לא ניצלתי את ההזדמנות של הבחירה הראשונה, נו, אין בעיה, אני אנצל אותה בהזדמנות הבאה. ואם לא עשיתי זאת בצעירותי, אני אעשה את זה בזקנותי. חייב להתעורר עם הידיעה שאותם הכלים שהיו לו לא יחזרו לו לעולם. וזו אחריות נוראה על כלים שעלולים להיות הולכים בנאבדים. כך בנוגע לסייעתא דשמיא של סביבה העלולה להאבד ממנו. אדם זוכה להיות בקילות פז, זה סייעתא דשמיא, לא כל אחד זוכה. והוא הגיע לסביבה כזאת. אבל הוא יכול גם לאבד את זה, לאבד את הסביבה לעולם. ואז הוא יצטרך להיות בשקר. כך גם בשאר הסייעתות במשך כל שנות החיים, שאם לא ינצל אותם, יפסיד אותם. השם נותן סייעתא דשמיא, מי שלא מנצל, מפסיד. הסברנו פעם שמהאדם הראשון עד נוח 10 דורות שהיו בהם מכעיסים לפני הקדוש ברוך הוא. עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. מתי זה היה? מן נוח ועד אברהם 10 דורות שהיו בהם מכעיסים גם כן. עד שבא אברהם נטל שכר כולם. זאת אומרת, הוא לקח את השכר של כל העולם כולו. מה זה אומר? מה זה נטל שכר כולם? הקדוש ברוך הוא משפיע שפע של סייעתא דשמיא על כל הברואים. אבל אדם הלב שלו נעול, לא פונה אל השם, לא מכין את הכלי הזה לקבל את השפע האלוקי, רוצה לחיות כמו שהוא רוצה, סוגר את הלב, אז לאן הולך השפע? אם יש בן אדם שפותח, ואחרים לא פותחים, הוא מקבל את הכל אליו. אברהם קיבל את כל הסייעתא דשמיא של כל הדורותיהם. ולכן הוא תרומם מעל כולם, והוא היה משפיע לכולם. אז זה תלוי כמה אתה פותח את הלב לקבל את הרצון האלוקי, ולהיות כנוע לפניו לעשות את רצונו. אם הכלי שלך, הלב, פתוח, ממש כל כולו פתוח לעבודת השם, כל מי שלא מקבל, יעבור אליך כמו משפך. ואתה מקבל את הסייעתא דשמיא של האחרים. בכמה מקומות מלמדת אותנו התורה נחזו. כאשר בא יעקב לברך את בניו, אמר לראובן, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. אף על גב שחזר בתשובה ראובן, וחכמים מעידים עליו שהיה הראשון שפתח בתשובה, וממנו יצא הושע הנביא שקרא לישראל שובה ישראל עד השם אלוהיך, מכל מקום מה שאיבד לא חזר. איבד את הכהונה, איבד את המלכות ואיבד את הבכורה. כל זה לא חזר. תשובתו נתקבלה. אבל שום דבר מהכלים שהיו מיועדים לו, לא חזר. משה רבנו לא עילו לו בהתחנן תפילות. 515 תפילות שהוא התפלל לפני השם, וכל תפילה של משה רבנו בוקעת רקיעים. הרי בתפילה אחת שהוא ביקש על ישראל, הוא הצליח להציל אותה ממיטה כמה פעמים, ועל עצמו 515 כמניין והתחנן. לא עיל לו, רוצה להיכנס לארץ, מתפלל, רצה להיות שותף בקידוש השם בארץ ישראל. מכל מקום לא זכה להיכנס לארץ אחרי שאיבד את הכלי הזה. ואפילו שתשובה מאהבה מהפכת זדונות לזכויות, אין זה נוגע רק לשכר בעולם הבא. נכון. הזדונות הופכים לזכויות, קבל שכר גדול מאוד על זה בעולם הבא. אבל סילוק הכלים
סילוק העבודה זה לא חוזר יותר, לא חוזר לעולם. מה שאיבדת, איבדת. אם נשריש את הידיעה הזאת במעשינו, אז אנחנו צריכים להבין שאנחנו עלולים לאבד כלים ללא תקנה, וזה מחייב אותנו לחזור מיד בתשובה, ומכאן ולהבא לא לאבד עוד כלים, שאפשר שמן השמיים יעדו לנו, תכננו לנו וכו'. הלוחות השניות, הם כבר היו מעשה ידי האדם. שם נאמר, פסול לך. השם אומר למשה רבנו לפסול לוחות. לוחות ראשונים היו מעשי האלוקים. לוחות שניים היו ארציים, נעשו על ידי משה רבנו. מאז נפסקה ההתעוררות מלמעלה ולא חזרה, וזקוקים לעבודתנו. אנחנו צריכים לעמול להתייגע. וזה כוונת המדרש, שבלוחות השניות נתוספו הלכות, מדרשות ואגדות, שהם הדרכים לגילוי עומק בתורה שבכתב על ידי תורה שבעל פה. בלולי החטא של העגל היינו רואים בתורה שבכתב הכל, בלי הצורך של כל מה שאנחנו צריכים ללמוד תורה שבעל פה בעריכות, בשביל להבין פסוק, בשביל להבין מצווה. היינו מסתכלים ומבינים ישר, כי הגוף לא היה חוצץ, ולא היינו זקוקים לשבר אותו, את הגוף, על ידי עמל התורה, כדי לזכות לאור התורה. זאת אומרת, היום בשביל שתזכה לתורה, אתה צריך ממחת קניינים, צריך לעמול, לשבר את הגוף, דהיינו שהגוף לא ישלוט עליך, לא תימשך אחר תאוות, ולא יטריד אותך, ולא תהיה עצל, ותעמול, ואז בעזרת השם יתברר לך מה שכתוב בתורה באמת. באמת. בלוויה של הרב חזקאל ברטלר, זכותו תגן עלינו אמן, אמרו שם דברים נוראים. הוא היה אחד מהתלמידים המיוחדים של החזון איש, שגידל אותו ולימד אותו ולמד איתו, ואמר עליו שהוא גאון גדול מאוד וכו'. הוא אמר שאנשים שקוראים חזון איש לא מבינים שום דבר, חושבים שמבינים. הוא אומר, רק אני יודע מה התכוון החזון איש ולמה כתב את מה שכתב. כי כשכותבים למעלה, זה אחרי הרבה הרבה חשבונות למטה, למה אני כותב ככה. ואת הלמטה אנשים לא רואים, כי הם לא למדו איתו, לא יודעים מי הוא, לא יודעים איך הוא עובד ואיך הוא לומד ואיך הוא... אז זאת אומרת, גם בתורה, כמו הבחור שהיה אתמול, שהוא אומר, אני לומד פשט, בפשט כתוב, לא מוזכר בכלל, תורה שבעל פה, הוא מבין ככה. אתה יודע מה יש מלמטה, אתה יודע מה זה, אתה יודע מה תוכן של מילה, אתה יודע מה שמעות של מילה, אתה יודע בכלל מה, לא יודע שום דבר. חוכמולוג. ואמרו שמה שהיו באים תלמידי חכמים גדולים, אשר למדו חודשים סוגיה, באים אליו לשאול אותו שאלה, בתוך דקות היה מתברר להם שהם עוד לא התחילו אפילו ללמוד את הסוגיה, והם לא מבינים בכלל, והשאלות שלהם לא שאלות. בכל המהלך שלהם מוטעה. אפילו תלמידי חכמים גדולים. זה לא פשוט להשיג תורה באמת, לכוון לעמיתה של תורה. זה לא פשוט. ואתם יודעים מה מדהים? מעולם הוא לא שמח על שום עירוב, לא של אשכנזים, לא ספרדים, לא כלום. לא טלטל מימיו בשום מקום. ממש כמו שאנחנו מקפידים. הוא לא אכל בשום מקום, אפילו בבתי תלמידי חכמים. בשום מקום הוא לא אכל.
כמובן, לא חתונות, לא זה, לא פה שם. הוא היה משתומם איך אנשים אוכלים בתלמידי החכמים בחתונות. ממש כמו שאנחנו מקפידים. והיה מדקדק על כל מצווה ומצווה עם כל ההרחקות שהמצווה תהיה בטוחה ושלמה, כמו שאנחנו משתדלים. מדהים. עמדתי שם עם אלחנן, והוא משתומם. חושבים שזה חומרות, מגזימים. איזה מגזימים? אם הייתם שומעים את ההספדים, מה אמרו עליו, הייתם מבינים מה זה מעלה של אדם. זה לא רק ללמוד, לקיים, אבל לקיים במקסימום שהתורה רוצה שאתה תקיים. לא בערך ולא על הדרך. ולא ככה נראה לי, אלא בדקדוק ממש עד דק מן הדק. צריך לשבר את הגוף בשביל שאדם יזכה לתורה. אבל זה אחרי הלוחות השניות. אם לא היה לוחות שניות והיינו מקבלים ראשונות, לא עושים עגן, לא היה צריך את כל העמל והיגיעה. אתה קורא תורה, יודע הכל. כשם שחטא האדם הראשון וגרם לגירוש מגן עדן ולגזרה בזיעת אפיך תאכל לחם, דהיינו שעל ידי הקלקול של החטא אי אפשר לזכות בעולם הבא אלא על ידי עמל וזיעת אף. כך גרם הקלקול של חטא העגל. אי אפשר לזכות לאור התורה רק על ידי עמל. ושני הקלקולים שנעשו אז עדיין לא נתרפאו עד היום הזה. עד היום אנחנו מתים בגלל חטא אדם הראשון, וצריכים למלאכה, בזיעת אפיך תאכל לחם, ובגלל המעשה של העגל, אנחנו צריכים לעמול ולשבור את הגוף בשביל להבין דבר תורה. הלימוד נוגע לכל יחיד במדרגתו הפרטית, להשגיח לו להפסיד את הכלים שניתנו לו מן השמיים, להעריך את הזכות שיש לו להיות בארבע עמות של הלכה, מי שזוכה לשבת וללמוד תורה כל היום, הזכות שאדם יכול להתעורר ולהתעלות במדרגה העליונה ביותר, ואחרי שאדם זוכה להעריך את מה שאמרנו, עליו ללמוד גם לשמור את מה שהוא השיג ואת הכלים המביאים אותו לזה, שלא יעבדו ממנו על ידי חוסר השתמשות בהם. אתה לא משתמש בזה, לוקחים את זה, מעבירים למישהו אחר. הבכורה שנטלה מראובן עברה ליוסף. מעבירים, לא משאירים כלים סתם. אם יש ארגז כלים, אתה לא עובד, אין בעיה, ניתן אותו למי שעובד. עכשיו נתבונן בדור הזה כמה זכינו. בחדר אחד מוצאים כל כך הרבה ספרים של תורה כולה. תסתכלו איזה ספרייה, איזה אוצר ספרים. פעם היו צריכים לכתוב את זה בכתיבת יד, לא היה דפוס. וכמה ספרים היו מצויים, עד שאדם היה כותב מעתיק או נותן לסופר שיכתוב לו כמה כסף היה צריך לשלם. ואיך זה נראה? ועכשיו לך תחפש בתוך כל השס, מה הדין בהלכה בשביל לקיים את מה שכתוב בתורה שבכתב. היום יש לך הכל בכתב ברור, מנוקד אפילו, מבואר. כולם תרחו בשבילך, סידרו לך ליד הדף את כל המפרשים. מה זה, איזה דברים, מה זה? שולחן ערוך. כל השולחן מלא כל טוב, ערוך. רק תושיט ותאכל. זה תביעה גדולה על האדם, אם יש לידו הכל והוא לא משתמש. נתנו לו כלים, והוא לא משתמש. אז אפילו אנחנו בדור זה,
בכוחות הדלים והחלושים, יש בידינו לעיין בכל ספר. היום על כל מצווה יש ספר. כל מצווה שאתה רוצה יש ספר. אתה רוצה על תפילין ספר עם תמונות, ואיך מייצרים, ואיך הכל, ואיך מניחים, ואיך מה, ומה השיטות, מה החילוקים, הכל ספר. אתה רוצה פטר חמור, כל זה. אתה רוצה שילוח הקן, כל דבר יש עליו ספר עם כל הלכות מרוכזות, שאתה יכול כל דבר לדעת מה לעשות, עם ציורים, בצבעים, ומה עוד אתה רוצה. והיום יש כבר סרטונים, שאתה יכול לראות כל דבר, איך מייצרים תפילין, איך עושים, איך מניחים, גם לא לקרוא אפילו לראות בעיניים, בחוש. ערכות שחיטה, אתה יכול ללמוד ולראות את כל חלקי הבהמה והכל והכל חי. לא ממחמוד כמובן, שעכשיו הוא מטייל בכמה מקומות בגלל שיש ירידה במחירות לעשות רושם, כאילו הוא בקי. ופרסמנו עכשיו דף שהוא בור ועם הארץ, לא יודע בכלל מה הוא מדבר בחולין ומה בהלכה, מה בשולחן ערוך. ישב תלמיד חכם 50 שנה בתחום, מראה שהוא בור ועם הארץ. לא יאומן כי סופר. אבל מה לעשות, אנשים לא בקיאים בתחום הזה, זה תחום שלא לומדים. כמה אנשים לומדים חולין, כמה אנשים לומדים הלכות שחיטה, כמה אנשים זה? אפילו השוחטים בעצמם לא יודעים בכלל מה צריך שם לעשות. יש כאלה שבכלל אומרים, תעשה ככה, תעשה ככה, הוא עושה כמו טוקי. וכן ניתנו לנו מן השמיים ישיבות שמחזיקות גם את הגשמיות. לא ישיבה עם ספסלים של פעם, יבשים וקרשים. והיית צריך לישון בבתים של אנשים נדיבים, והיו אוכלים יומים, זה נקרא, יום אחד אתה פה, יום אחד אתה שם, יום אחד אתה לא שם בכלל, ואתה לא אוכל כלום, כי אין מי שיאכיל אותך. היום ישיבות עם מסעדות, ומאכילים אותך אוכל, הכל, חוץ מנבלות וטרפות. אבל נותנים לך אוכל ושינה ומיטות נוחות, כיסאות יפים וטובים ונוחים, וסטנדרים וספרים, מאירי עיניים והכל. מה זה? יש בחסדי השם גם כוללים. איפה היה דבר כזה פעם, כוללים? אדם רצה ללמוד תורה, זהו. היה חי בדוחק ובעוני ולומד. כמו השאגת אריה, שהיה עני מרוד. אבל הוא סיים את השס 1,000 פעמים. רוב הגדולים היו עניים גדולים. רק אם היו מקבלים משרה, אז היו נותנים להם איזה משהו בשביל לחיות את נפשם. אבל אם לא, מאיפה? הם לא עבדו. אף אחד מהם לא עבד. אז מה? ממה התפרנסו? והיום מקבלים בכל אלים כסף. לא הרבה. אבל אנשים מצליחים לחיות. מצליחים לחיות. בדורות קודמים לא היה. לא היה, ממש לא היה. זה סיפורים של זוועות. אבל הם ויתרו על הכל. כל העולם הזה ויתרו עליו בשביל לקיים את התורה על ידי לימודה ועשייתה. אז אף אחד לא יהיה מוכן לחיות בתנאים שהיה חי, שהגת אריה ואחרים. אז עלינו לעריך את הכלים האלה, זה שקיבלנו. ולהשגיח שלא נאבד אותם. להשגיח לא לאבד אותם. כשאדם מעריך ושמח, הוא מנצל את הכלים שלו, ואז המדרגות יהיו קניין תמידי כל ימי חייו. אם אדם שמח ומעריך מה שהוא קיבל מהשם, זה יחזיק אצלו את הקניין, קניין תמידי. אדם שנתנו לו כוחות להשפיע על רבים, אם לא ינצל זאת, הוא עלול לאבד זאת.
כמו שאומרת הגמרא בחגיגה, שלושה הקדוש ברוך הוא בוכה עליהן בכל יום, ואחד מהם פרנס המתגאה על הציבור, כמו כל המנהיגים שדיברנו עליהם בהרצאה ברמת גן אתמול. כי הכלי של משפיע הוא כלי שגורם למוחלים לו כל עוונותיו. אדם שזוכה להשפיע על אחרים מוחלים לו על כל עוונותיו, וכאשר הוא נוטל את הכלים העיקריים האלה ומנצל אותם להבלים, לטוטים של כבוד וגאווה, הקדוש ברוך הוא בוכה עליו. אתמול הראו לי מרצה מהחדשים, היה פעם פה, שמדבר שטויות והבלים, כמה צריך לכבד את ההורים ולא את הרבנים, לא את הרב שלו, את ההורים שלו. שויטה, פושע, אתה עוקר תורה. כתוב שאם אבא שלו בשבי והרב שלו בשבי, יש לו לפדות רק אחד, את מי הוא פודה? את הרב שלו. ואתה עוקר תורה אומר הפוך? איך אתה אומר דבר כזה? אבל בשביל למצוא חן בעיני הציבור, אז אומרים שהנשים תמיד צודקות והבעלים לא, אומרים שההורים תמיד הם צודקים והילדים לא והרבנים לא, ככה אוספים כמה שאומרים, כן, זה רב, כל הכבוד, כן, הבן שלי בעל תשובה, הוא לא שומע לי. אני אומר לו לחלל שבת, הוא לא שומע לי, הוא לא מכבד. נו, אז יש לו עכשיו איזה קוקו כזה שאומר שצריכים לשמוע להורים, לא לשמוע רבנים, נו, נו. לא יאומן כי יסופר. אדם קיבל כוח להשפיע, זה כלי שמוחלים לו על כל עוונותיו, אבל אם לא, השם ירחם, הוא מנצל את זה להבלים, לגאווה, לכבוד, לאסוף סביבו כמה ריקים ופוחזים שיאמינו לשטויות שלו, הקדוש ברוך הוא בוכה עליו, ובסוף הוא יבקע על עצמו. איי, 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 בעל התותים, הראו לי קטע שהוא אומר, שפעם הוא היה מקנה ברב גדול, מזכה את הרבים וזה וזה, מודה שהוא קנאי, היום הוא כבר לא, כבר הוא רוצה עין טובה, עין טובה, הוא משתדל עין טובה. מה זה עין טובה? הוא מכשיר את כל הטמאים ועושה מהם טובים, עין טובה. כולם תותים, והוא לא יודע שתותים צריכים בדיקה גדולה, או שמקלפים את כל התותים, או שמשפשפים עם מברשת את כל התותים עד שהתות יהיה ראוי לאכילה. אז אפילו תותים זה עבודה מסובכת. ויש שבכוחותיהם ראויים להתעלות ולהיות משפיעים, ומאבדים את הכלים האלה עבור עצלות. למה? יש להם תירוץ. אני, יש לי אופי חלש, אני לא יכול לעמוד בלחצים, ואני יכול להגיד למישהו יעליב אותי, יפגע בי, ומה אני צריך את זה, למה אני צריך לזה? אבל נתנו לך כוח, נתנו לך כוח השפעה, יש לך כוח דיבור, אתה יכול להשפיע לטובה. לא, לא, מי אני, מה חיי? אם היו מתגברים קצת במסירות נפש, היו זוכים, אבל עתה בעצלות שלהם הם מאבדים את הכלים, ייקחו מהם את זה. וכאשר יעמדו לפני בית דין של מעלה, שם יתבעו אותם על זה. למה לא גדלתם לפי הכלים שניתנו לכם? למה ביזיתם את הכלים? אז על כל פנים למסקנה, עם הכלים שנשארו לנו,
אחרי שאיבדנו כל כך הרבה, צריך להשתדל לשמור על הקיים. ואם בן אדם יבקש כלים חדשים, אחרי שהוא משתמש 100% בכלים שלו, אפשר שהוא יקבל גם. כמו שכתוב, שאברהם טבע זקנה, מה זה? טבע זקנה. ביקש כלי חדש, לעבוד השם, שיכירו, בין האבא לבין הבן, כולם היו הולכים. אברהם ויצחק הולכים, כולם מכבדים אותם בשווה, כי לא יודעים מי האבא, מי הזקן, לא רואים, לא ניכר. אז הוא ביקש זקנה. כלי חדש לעבודת הבורא. יש מי שביקש חולי, יש מי שביקש כך, כלים נוספים. וקיבלו. הקדוש ברוך הוא שמע להם. אז זאת אומרת, קודם ננצל את הכלים שיש בידינו, ואחר כך נוכל לבקש גם עוד תוספת, אפילו של כלים, להגדיל עוד כבוד שמיים בעולם. אבל תזכרו, מה שאתה לא מנצל, מעצלות, מרפיון, מכל סיבה שהיא, אתה מאבד, לא יחזור אליך. חברך יקבל זאת, לא אתה. רבי חנניה בן גשי אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפי כוח הרבו לא מתורו ומסוות, שנה אמור אדנו אבס למען, סדגו יחדיל תורו ויעדיר.